אוקיי, כדורגל. כן, חולה כדורגל במצב באמת קשה, כבר מכירים את פרויקט כדורגל שפל, שעוסק בתרבות הכדורגל הישראלי. עכשיו נפתחת לראשונה חנות תרבות ואופנת כדורגל, שמציעה גם לעיון וגם למכירה מאות מדים, יצירות ופרטי אספנות במהדורות מוגבלות, מליגת העל בישראל ועד הפרמייר ליג. מפתיע אותי שלא היית עד עכשיו בעצם. זה באמת די מדהים. נכון. כן, אז קוראים לזה שפל שופ, חנות לאופנת כדורגל, והיא תהיה פתוחה רק לסופש אחד, בימים חמישי עד שבת הבאים, 14 עד 16 ביולי, בבית רומנו בתל אביב, ויכול להיות שזה יהיה כזאת הצלחה שיתפוס לי יותר זמן. לא הופתע, לא הופתע. אחינועם, תודה רבה. תודה, קובי.